בגמרא בירושלמי כתוב שהיו חכמים מודים על הגשם כל אחד במילים שלו. יש בגמרא הרבה דרכים מודות על הגשם. יש מי שמברך שהחיינו, יש מי שמברך הטוב והאמיתי, יש מי שאומר מודים אנחנו לך ונשמת כל חי. יש כל מיני דרכים להודות, תלוי אם אדם יש לו שותפות, אין לו שותפות. אבל יש גם הודעות שעליה מודה באופן ספונטני, לא בנוסח שחכמים קבעו, אלא בנוסח שהלב שלו אומר לו באותה שעה. ובאמת זה אדם ראוי שיעשה. כל פעם שאדם רואה גשם, לא פעם ראשונה, תמיד, יורד גשם, יגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים, במודים אנחנו לך בנוסח שכתוב בגמרא, על כל טיפה וטיפה שאורה, זאת אומרת, לא פעם אחת, אני פעם, לפעם הראשונה אמרתי תודה רבה שלום, כל גשם שיורד, וכל גשם שיורד, מביא כל כך ברכה לעולם, מצמיח את הכל, מביא אוכל לבעלי חיים, מביא פירות, מביא אוויר צלול, מביא בריאות, שוטף את, את הרחובות, יש הרבה ברכות לגשם. חוץ מהברכות, הגמרא אומרת אפילו פרוטה בכיס מתברכת מהגשם. אז באמת אדם צריך להתרגל. להתרגל תמיד לומר את התודה, אם הוא זוכר את הנוסח שכתוב בגמרא, מה שמתאים לבקשה שיגיד, זה הכי טוב. ואם לא, תגיד תודה בכל לשון שהיא, והקדוש ברוך הוא נהנה מהתודות של עם ישראל ועושה מהם כתר לראשו.